כחרדית פמיניסטית מבני ברק, אני מאוד מוטרדת ממצב הנשים החרדיות. וזה אחד הדברים שמאוד מניעים אותי בעולם. אני מרגישה שנשים החרדיות אין קול. לא בתוך החברה החרדית, פנימה, ולא במעגלים חיצוניים לה. ישר רואים אותי, ממתגים אותי, ממסגרים אותי, חשוכה, שמרני. השאלה הכואבת ביותר שלי זה שאלת הזהות. אני דרוזית פלסטינאית, ככה אני מגדירה את עצמי. שיש פיגוע, אז אני ישראלי, אני הפלסטינאי, אני מחבל. החברה החרדית ויש לה חומות גבוהות, זה שומר עלינו. והעניין הזה של לבוא מחברה כל כך שמרנית וכל כך מקדשת את התורה. וזה גם פוגע בנו. להיות טרנסג'נדר זה לא מובן מאליו. כואב לי שהקהילה שלי היא קהילה נרמסת, היא קהילה שלא רוצים להכיר בה מתוך אידיאולוגיה. ואני בעצם צריך להילחם על דברים בסיסיים שמובנים מאליהם עבור קהלים אחרים. כל מה שאני בעצם רוצה זה זכות הקיום שלי בעולם. כאבים שלי זה השכבות המוחלשות בתוך המדינה. זה כאבים של בסיס קיום, שזה השכלה של הילדים, זה חינוך של הילדים. ולנו החילונים יש חינוך ממלכתי. ואין לנו מקום במערכת הציבורית להביא חינוך דמוקרטי, חינוך ליברלי וחילוני באמת. אני אימא ואני ממשפחה גאה, אני לסבית, אני בזוגיות עם עינת, ויש לי סכנה קיומית קשה לעתיד שלי בטווח הקצר, ובטח ובטח לעתיד של הילדים שלי בטווח הרחוק. הכאבים שלי שיש אפליה ענקית כלפי החברה הערבית בישראל. לא מקבלים את השירותים שכל אזרח במדינת ישראל מקבל. אלימות משתוללת. סוג ב' במקרה הטוב, סוג ג' וד' במקרים רבים. אני מתנחלת. חילוני זה ההגדרה הנכונה. אז אני הלסבית. טרנס וקוויר. חברה ערבית. החברה החרדית.